בסייעתא דשמיא מתחיל היום פלא יועץ. נמשיך איפה שעצרנו, במערכת ה' ערך הליכה. אומר פה הרב, הליכה יש בה סור מרע, הדרך דכתיב אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, כמו שאמרו כשהולך לדבר מצווה שכר פסיעות יש, ואמרו שמכל פסיעה ופסיעה נברא מלאך אחד. גם את זה לעומת זה כשהולך לדבר עבירה וידיעת הפכים אחת היא. אומר פה הרב שאדם הולך סתם ללכת בכל מקום שהולך, יש בזה על דרך של מה? סור מרע. למה? כתוב בפסוק אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. כלומר סתם דרך שאדם הולך היא נקראת, יש בזה סור מרע. ואמרו בגמרא שמי שהולך לדבר מצווה יש בזה שכר פסיעות, כמובן זה ידוע, ואמרו שכל פסיעה ופסיעה נברא מלאך. אז זה לעומת זה, אם אדם הולך לדבר מצווה נהיה לו מלאכים של מצווה, מלאכים טובים, ואם הוא הולך לדבר עבירה חס וחלילה אז נהיה לו גם כן מלאכים של עבירות. ואשרי מי שהוא כלוא בבית מיושבי בית המדרש. אומר פה הרב כי הליכה בין אנשים היא הכנה לחטאים וכחרישה לזרעים. שם ישמו. ותקף כשהולך לשב בין האנשים שלא על מנת לעסוק בתורה, הרי רגליו לנחושתיים הוגשו. והעץ הרע פרס רשת לרגליו. ובחזרתו, קופה של שרצים, עוונות ופשעים תלויה לו מאחוריו. אומר פה שאדם שהולך ויושב בין אנשים, מושב לצים או כל מיני דברים, אבל מה הכוונה? הגדר הוא שלא לעסוק בתורה, לא דווקא לעשות לצנות או כאלה דברים. הוא יושב בשביל, והוא לא הולך לעסוק בתורה, אומר העץ הרע, הוא שם לו רשת ברגליים, ואז שהוא חוזר, קופה של שרצים עומדת מאחוריו. עוונות, פשעים, כל זה תלוי לו מאחוריו. והנה העץ הרע מורה טלפיים ושבעים פנים לתאר את השרץ. כן, העץ הרע מגיע, אומר לו, לא, זה בסדר, אל תדאג. מביא לו שבעים פנים, הוא יודע טוב טוב את כל הגמרות, כל הדברים, כל המקורות להגיד, זה בסדר, מה שעשית זה בסדר. לתאר את השרץ, ואומר לו שראוי להיות מעורב עם הבריות משום דרכי שלום. בוא, תהיה מעורבב עם כולם, מה אתה יושב לך בצד, יושב ללמוד? בוא, תהיה מעורבב. אז הוא אומר, משום דרכי שלום, בוא, תיכנס. ושמתוך שהוא יוצא החוצה אל העין, עיניו תחזנה, וידע את מכות הארץ ההיא ויגדור גדרים. אומר לו, בוא, תראה, תראה מה זה עושה, מה עושים ככה, איך עושים את זה, כל דבר מלמד אותו מה לעשות כביכול. ואז מה קורה? מתוך דבר כזה יוצא מלא מלא דברים רעים. אומר, ולפעמים מתוך הדברים נמצא דבר טוב, שידבר דברי מוסר ויראת השם. הוא אומר לו, בוא, יש פה, אתה יכול להגיד מוסר, יראת שמיים, כדאי לך, לך, תלך עם הרשעים האלה. בסדר, עם רשעים, אבל אתה תעודד אותם. להשאיר את חברו, אבל מה? היצר הרע הולך ולוקח את הבן אדם בשביל להחטיא אותו. הגמרא אומרת שיצר הרע מבקש אמיתו בכל יום ויום. כל רגע ורגע יצר הרע מנסה להמית את הבן אדם. עוד עבירה ועוד עבירה, העיקר שלא יעשה מצוות. ממשיך פה הרע, והאיש הירא לא יובל לו, ויהיו רגליו מוליכות אותו לבית המדרש, כי אין ספק מוציא מידי ודאי. והם מחשב הפסד מצווה שהוא מפסיד מלעסוק בתורה, כי יפה שעה אחת בתורה. ומה שהוא מפסיד, שאפשר שיבוא לידי דיבורים איסורים וראיות אסורות וכהן הרעות, כנגד השכר שאפשר אולי תבוא איזו מצווה על ידו. אומר פה הרב, שאדם באמת שירא ולא רוצה לעבור עבירה, אז מה צריך לעשות? מה התקנה הוא? כתוב מושכהו לבית המדרש, יהיו רגליו מוליכות אותו לבית המדרש. למה? כי אין ספק, מוציא מידי ודאי, אם הוא הולך לבית המדרש, אז מה הוא הולך? הוא כבר הולך, הוא עושה את המצווה, בדרך זה המצווה שלו. למה? ואז מה יהיה? מצווה גוררת מצווה. והם מחשב הפסד מצווה שהוא מפסיד מלעסוק בתורה, כי יפה שעה אחת בתורה. אדם יבוא, יסתכל, כמה זה שעה אחת, כמה מילים אני יכול לומר בשעה אחת,
של דברי תורה, מאשר ללכת ולדבר ולעשות כל הדברים האלה, שאמרנו שהליכה יש בסור מרע. ומה שהוא מפסיד, שאפשר שיבוא לידי דיבורים, איסורים וראיות אסורות, כל הדברים האלה, אדם יכול להגיד לשון הרע, לדבר, גם אם הוא לא עושה כלום, הוא יגיד אני יושב, אני לא עושה כלום, אני לא... עצם זה הבטלה, אבל מה? הוא גם כן ידבר את דיבורים אסורים, או שהוא בבית, חס וחלילה, אם יש לו את המכשירים, גם כן רואה גם ראיות אסורות, השם ישמור. ועוד כל מיני רעות כאלה. וכל זה, בגלל שהוא בעצם לא הולך לבית המדרש, אבל אדם שירא והולך לבית המדרש, אז ודאי שאולי יבוא אליו איזה מצווה אחת, ואז יהיה גם מצווה גורת מצווה, וימשיך הלאה. ממשיך פה הרב, והאיש הירא את השם במצוותיו חפץ מאוד, מגלגלין זכות על ידו, ואותו כלוא בבית. וכל הדרכים בחזקת סכנה, ואין ראוי לאדם ללך באתר דשכיח הזקה, אפילו לדבר מצווה. ככה אומרת הגמרא במסכת ברכות דף ל"ד. ואם כך, אמרו על הזק הגוף, על אחת כמה וכמה, על הזק הנפש. לכן, אדם לא ילך בדרך שמצוי שם הזקה. אפילו אם זה יהיה לדבר מצווה, הגמרא אומרת במסכת ברכות, שלא ילך, אלא מה? יישאר בבית. כל הדרכים הם בחזקת סכנה. ואם כך אמרו על הזק הגוף, שזה אומרים לו תיזהר לו ללכת, שלא יהיה לך נזק בגוף, על אחת כמה וכמה על הזק הנפש, שאדם הולך ומזיק לו בעצם את הנפש, הוא רואה כל מיני דברים אסורים, דיבורים אסורים, זה מזיק את הנפש. ממשיך הרב, והתמיד חכם לא ישמע לכל מלחשים האומרים כדרך שכן, האומרים שכן דרכם של תלמידי חכמים גדולי ישראל שיוצאים כפעם ופעם קריאת חוצות כגון ביום השישי או בליל מוצאי שבת או באיזה יום מימי הקיץ לטייל. אומר האנשים האלה שלוחי די יצר הרעים וגירי דילה אף אתה אמור עליהם, הנח להם לגדולי ישראל, שהם ידעו את אשר עשו, וכוונתם רצויה לשמיים. אומר פה תלמיד חכם, לא ישמע לכל הלחשושים שכל האנשים, הם אומרים, יגידו, תלמידי חכמים, הרב ההוא, הולכים כל הזמן לטיולים, ביום שישי מטיילים, מוצאי שבתות, הולכים, מטיילים, כל מיני דברים, או בימי הקיץ הולכים לכל מיני מקומות. אומר, האנשים האלה הם השלוחים של יצר הרע. הם כאילו החיל שלו. אומר, גם אתה תאמר להם, אף אתה אמור עליהם, הנח להם לגדולי ישראל שהם ידעו את אשר עשו. לכוונתם רצויה לשמיים. הם עשו, הם היו שליחים של הקדוש ברוך הוא, אתה אל תתערב. אתה תשב, תבוא לשיעורים, תהיה בבית המדרש, תשב בבית, תלמד, לא משנה. העיקר, אשרי האיש אשר לא הלך. סתם הליכה, יש בסור מרע. ואין איתנו יודע, אלא מה שאמרה תורה, לא ימוס ספר התורה הזה מפיך. כתיב לא תרפני עד בלי רוקי. ואמרו רזל, רבותינו זיכרונם לברכה, שאפילו על זמן כדי בליית הרוק, שואלים דין וחשבון לעולם הבא. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ואין לך טיול טוב מבית המדרש, שהוא פרדס הצדיקים, וגורם להם לטייל בגן עדן. רבותינו זיכרונם לברכה אומרים, על כל דבר ודבר, כל זמן וזמן, אדם צריך לדקדק, לחשוב, שלא ילך לו בעצם זמן לריק. אומר, אפילו היו מחשבנים את הרוק, הרוק, שבן אדם בולע הרוק, את זה אפילו בן אדם יבוא לעולם הבא, מחשבנים לו גם את זה. שואלים על זה דין וחשבון, השם ישמור. תלוי מי, אבל... כי אחרי שלוקחים את הרשע הכי גדול ומענישים אותו והכל והכל והכל, בסוף מדקדקים איתו למה בשעה שהוא רצח את הפלוני הוא לא עסק בתורה. אני אשאל את הרשע. ודאי, מדקדקים עם צדיקים כחוט השערה, אבל כן, אבל עם כל אדם ואדם, כתוב. אפילו על זמן, כדי בליית הרוק, שואלים דין וחשבון לעולם הבא. על כל אדם זה. אז אם אדם שהוא באמת עושה אשרי האיש אשר לא הלך ועצת רשעים, הוא יושב, מגיע לשיעורים, נמצא בבית המדרש, משתדל לשמור על העיניים, לראות ראיות מותרות ולא לעשות כל מיני עבירות,
אז ממילא הוא מגיע לדין וחשבון. כתוב שאדם שהוא אוכל, אוכל, אם הוא אוכל, הוא אומר, אני רוצה לאכול, אני רעב, הוא אוכל, אז הוא לא מקבל על זה שכר. אתה רוצה לקבל שכר גם על האוכל, גם על השתייה? אותו דבר אולי גם על בלי התרוק, לא יודע, כי זה... הוא אומר, אתה רוצה לקבל על זה שכר? תגיד, אני אוכל בשביל שיהיה לי כוח ללמוד. אני שותה בשביל שיהיה לי כוח ללמוד. אני הולך להכין קפה, כמה זמן? זה לוקח זמן. זה בשביל שיהיה לי כוח ללמוד. מה? הוא מקבל גם על כל ההליכה, על הכל שכר. כמובן, שלא ילך ויתחיל לדבר כל מיני דיבורים. ואומר הרב, אין לך טיול טוב מבית המדרש, אלא שהוא פרדס הצדיקים וגורם לטייל בגן עדן. הטיול הכי טוב של אדם זה שהוא מטייל בבית המדרש, הולך, מגיע לשיעורים. וככה באמת, בן אדם זוכה להגיע לעולם הבא ומקבל גן עדן. נמשיך פה, אומר הרב, יישא קל וחומר מאדם שהוא טרוד בפועליו ובחשבונותיו. שאינו חושש לכבוד הבריות ואינו הולך בין אנשים ולא לטייל. כל שכן אנחנו שהיום קצר והמלאכה מרובה ארוכה מארץ מידה. לו יחיה גבר שנים אלפין לא יספיקו לו והזמן יקר הערך וכל רגע שיפסיד הוא פסדה גדולה. זה לא אדרה. כבר כתבו חכמי המוסר שזה דומה למי שאומרים לו קח לך אוצר גדול של זהובים ומנה אותם וכל מה שתמנה יהיה שלך. ולא ינום ולא ישן ולא יאף ולא ייגע. להיות מונה והולך בכל כוחו, על אחת כמה וכמה להרוויח חיי העולם הבא ולעשות נחת רוח ליוצרו. ועל זה נאמר, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. אומר פה, הרב אומר, וישא קל וחומר, אדם צריך לעשות קל וחומר בעצמו. אומר, מי שטרוד, אנחנו יודעים, יש אנשים טרודים בעבודות, יש להם כל מיני חשבונות, בנקים, כל טרודים. ומה? הוא אומר, הוא לא חושש לאף אחד, לא שום דבר, הוא הטרוד בשלו. הוא לא הולך בין אנשים, לא הולך לטייל, אין לו זמן. הוא אומר, כל שכן, אנחנו, שהיום קצר והמלאכה מרובה, אפילו אם בן אדם יחיה 1,000 שנים, הוא לא יצליח לעשות את כל מה שהוא צריך. לא יספיק לו הזמן. הוא אומר, זה דומה לאדם שאומרים לו, יש מלך, ואומרים לו, בוא תיכנס לטרקלין, תיקח מה שאתה רוצה, יש לך 80 שנה, 100 שנה, תיקח כמה שאתה רוצה. מה שיצאת, יצאת. יצאת עם דירה, יצאת עם שקית קטנה. מה שיצאת שלך, אומר, ככה זה חיי העולם הזה. האדם הגיע פה לעולם בשביל לאסוף. לאסוף עוד מצוות, עוד מצוות, עוד מצוות. על ידי זה, האדם הגיע לחיי העולם הבא ועושה נחת רוח גדול לקדוש ברוך הוא. ועל זה נאמר, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים, תחפשנה, אז תבין יראת השם. חבוד הרבה. Thank you.